מידת הוותרנות, מידת הוותרנות. כשאדם מבטא, מבטרים לו. כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל פשעיו. אדם חושב, אני יעמוד על שלי, כשברוך הוא גם יעמוד על שלו. אתה תוותר, כשברוך הוא גם יוותר. כשאדם הוא ממש מוחל ומבטר, מוחלים לו על כל אבונותיו. כל אחד צריך להגיד, אני צריך להיות הוותרן. כי אין דרך של שלום בית. כי בחיים לא הולך הכל כמו שרוצים. צריכים שכל אחד יהיה לו מידת הוותרנות. אז באמת כל אחד יזכה שלא מידת הוותרנות, ובעזרת השם, חייכו אחד לשני. ואדרבה, לא רק לוותר, לתת ולהשפיע אחד לשני, אמן כן יצון. אמונה או גיהנום, כי בלי אמונה חיים גיהנום. או אמונה או דיכאון, ועם אמונה שמחה וביטחון. העיקר שתאמין, שהשם אוהב עוד.